כהשוואה את מה שהיה אחרי ספטמבר 11, כל הנושא של הביטחון שפתאום נכנס, זה נשאר איתנו עד היום. למרות שלמזלנו לא מתפוצצים מטוסים, עדיין זה נשאר עד היום. בדיוק את הנקודה הזאת אני חושב שאני רוצה להרחיב עכשיו, כי אחת הציפיות שלנו מהתקופה הזאת קשורה באמת לטבע ולשינויי האקלים ולאיכות האוויר. פתאום אנשים אומרים, אני שומע ציפורים מצייצות. אפשר לנשום. אפשר לנשום, האוויר טוב, חיות יוצאות מהמסתור לרחובות, שאפשר להתווכח עד כמה זה טוב ועד כמה לא. הנה, תראו למשל את ההבדל בזיהום האוויר מעל בייג'ינג, שאגב הוא אינדיקטיבי גם אלינו, לפני הקורונה ואחרי הקורונה, אחרי הסגר שהוכרז, פתאום האוויר מתנקה, וגם בארץ ראינו תמונות דומות, זיהום האוויר הצטמצם בצורה דרמטית. אני רוצה להגיד שלום לדוקטור אור קרסין, מומחית למדיניות סביבתית. שלום אור. שלום דרור. הרבה אנשים אומרים, אחלה אוויר, הטבע נהנה, אפילו הכינרת עולה, שזה לא קשור, אבל זה משמח. את רואה את האור הסביבתי? דרור, אתה יודע, התחלת לציין, לטבע אכן יש חוקים משלו, אבל הסביבה שהיא תוצר של הפעילות האנושית והכלכלית, אין חוקים משלה במובן הזה שהיא פועלת בדיוק לפי חוקי הכלכלה. והסביבה ואיכות הסביבה ואיכות האוויר תלויים בכלכלה ובפעילות האנושית. עכשיו, זה ברור שכשבני אדם היו מסוגרים בתוך הבית ואף אחד לא נסע לעבודה ברכב, ואנשים המעיטו יציאה לקניות, והתעשייה עבדה, וכל המגזר העסקי עבד ככה בחצי פאזה, אז ברור שבסיטואציה כזאת אנחנו רואים ירידה דרמטית בסך הכל בפליטות, כל תעשיית התעופה העולמית הייתה מושבתת כמעט, או לפחות מחציתה הייתה מושבתת. כן. אז אנחנו ראינו את מגמות השיפור האלה, המגמות האלה לצערי אני חוששת הן קצרות טווח, משום שהמהלכים הסביבתיים ארוכי הטווח שאנחנו מכירים בשנים האחרונות, מתרחשים כתוצאה מעלייה במודעות מצד אחד של הציבור לצורך להגן על הסביבה ולהתמודד עם משבר האקלים שאנחנו כבר חיים בתוכו ושעוד עתיד להחליט בעתיד, אבל למעשה כל התהליכים האלה מחייבים גם רגולציה מדינתית, גם התערבות מדינתית, ובעיקר השקעה משמעותית בטכנולוגיה, בחדשנות. אני מנסה אבל בעזרתך להציב, להבין את המשקלות על המאזניים. כלומר, האם יותר הרווחנו או יותר הפסדנו? הסביבה תצא נזכרת מהמשבר הזה או תפסיד בסוף? הסביבה הרוויחה לפרק זמן קצר מאוד, והעובדה שראינו את חיות הבר יוצאות מהמחילות שלהם תרתי משמע, לא מלמדת ולא מסמלת שום דבר לגבי העתיד. העתיד הוא שאנחנו חוזרים להסתובב ברחובות, הכלכלה חוזרת, אבל היא חוזרת במציאות של משבר, במציאות שיהיה הרבה יותר קשה להשקיע בהשקעות בטכנולוגיות סביבתיות, בהפחתת פליטות, במחזור. מצד שני, אם הפעילות הכלכלית גם היא מועטת והייצור קטן, אז ממילא גם הסביבה אולי ניזוקה פחות. אבל אני אנסה להפנות את תשומת הלב אולי לאספקט אחר. ראינו סביב המשבר הזה הרבה שיתוף פעולה בין מדינות. זו אולי רק ההתחלה שלו. ייתכן שאנחנו נראה את שיתוף פעולה הזה. זה הלו מה שחסר בהתמודדות עם שינויי האקלים ובעיות הסביבה, נכון? שיתוף פעולה בין מנהיגים. אם אפשר בקורונה, אפשר באקלים. תראה, אני מאוד שמחה לשמוע את הקו האופטימי שאתה מנסה להוביל עליי. אבל אני ממש מתנצלת שאני חייבת לנפץ את האשליה הזאת. כן. שיתוף הפעולה שאנחנו רואים היה חלקי, ובמקרה הטוב הוא היה מלא בחורים כמו גבינה שוויצרית. ראינו את ארצות הברית נסוגה מתמיכה בארגון הבריאות העולמי, שאולי זה המהלך הבינלאומי החשוב ביותר. וראינו כל מיני האשמות, והתחות אחת האשמות על סין ועל הודעה מספיק מוקדמת לגבי הקורונה. עכשיו, בסיפור של האקלים, אנחנו מדברים על אומנם תהליכים מאוד מאוד ארוכי טווח של ניסיונות לשתף פעולה, אבל בד בבד ראינו את ארצות הברית נסוגה מהסכם פריז, כל זה קרה כבר לפני כמעט שנה. כן. ואנחנו רואים עוד מדינות שמתקשות לעמוד במחויבויות הבינלאומיות שלהן, וכמובן שמשבר האקלים הוא משבר כזה שאם הכלכלות הגדולות, קרי, סין, הודו, ארצות הברית, לא ישתפו פעולה עם ההגבלות על הפליטות, אנחנו לא נוכל לראות שיפור משמעותי, וגם אם יהיו שיתופי פעולה בין מדינות האיים הקטנים, שזה דבר שקורה כל הזמן למשל, אנחנו לא באמת נוכל לפתור את המשבר. דוקטור אור קרסין, את בעצם אומרת, אנחנו נחזור למקום שבו היינו לפני המשבר, והוא יהיה אפיזודה זמנית וחולפת. תרשי לי להישאר בתקווה שלא רק המנהיגים הבינו שהם יכולים ברמה מסוימת לשתף פעולה, אלא גם אנחנו, הציבור, נצפה מהם לעבוד ביחד, גם מול אתגרים בסדר גודל מיתי או גלובלי.
דוקטור רוקה רסין, תודה רבה. תודה. אני אשאל אתכם, דוקטור ילדורון, אני מגזים האופוריה? או ש...